לפני שבוע ביקשו ממני שאני אעמוד בראש המפלגה חדשה, תורנית. חדשה ישנה. הלכתי לרב לבקש רשות, אמר לי לא, כצל'ה ילך. כצל'ה, רב גזר, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אז הנה כצל'ה ברוך השם מסר את נפשו למען עם ישראל ללכת כדי לייצג את עם ישראל בכבוד, את התורה בכבוד, את ארץ ישראל בכבוד, את דבר השם בכבוד. כולם אוהבים את כצל'ה, ואנחנו רוצים לחזק אותו מאוד. עכשיו היינו אצל הרב, בזאת חנוכה, ביום של הכהנים שלוקחים את המלכות, ביום הזה הרב בירך את כצל'ה מעומק הלב, בשמחה, בחיוך רחב, כמו שרק הרב יודע לחייך. ונתן לכצל'ה את ברכת הדרך, עלה והצלח. לא, מה יש להוסיף אחרי זה? רק להיות ראויים לברכה ולהוביל את הציבור שלנו לבריאות, להצלחה, ולהביא הרבה מנדטים של תורה, של ארץ ישראל, של יהדות, שירגישו סוף סוף שאנחנו שלוחי דרחמנה, ויש על מי לסמוך כיד ארוכה של תלמידי החכמים לקידוש עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. חזקו וימצאו מאוד מאוד מאוד. אמן, אמן, אמן.